זכרו, אנחנו לא ממש הצלחנו להסכים מי מאיתנו תגיש את הפרס, אז נראה לי שהכי פר שאתם תקבעו. מי שרוצה שנואל תגיש את הפרס, שעכשיו יעשה רעש. ובוא נשמע מי רוצה שאני אגיש את הפרס. נראה לי שיש פה הכרעה. נראה לי שיש פה מנצחת. טוב, אז אימאלה, לעשות את זה? אוי ויי. אימא. די, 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 למה אתם עושים לי את זה? תעודדו אותה, תעודדו אותה, אין שם כלום. אין שם כלום. המועמדים לפרס כוכב הרשת של השנה הם המועמדים בקטגוריית כוכב או כוכבת הרשת של השנה הם אדל בסטארו אנה זן אשלי וקסמן בקשי טופ גיל סגי ברייטן והזוכה בפרס כוכב הרשת של השנה הוא... היא... אנה זאב! וואו, תודה רבה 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 לכם. אני הכי מעריכה את זה שבעולם. וזה כבוד ענק בשבילי להיות כאן, ואתם הכוח שלי וזה בזכותכם, ואני רוצה שתמיד תמיד תחייכו ותגשימו את החלומות שלכם, ואני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ותודה רבה על הכל.